רחמים שוכן במרומים, המצא מנוחה נכונה על כנפי השכינה. במעלות קדושים טהורים וגיבורים, כזוהר כים מאירים ומזהירים, לנשמות החיילים והחיילות של צבא ההגנה לישראל, שנפלו במלחמות ישראל בפעולות ההגנה, תגמול וביטחון, ובעת מילוי תפקידם ובעת שירותם, ולנשמות כל לוחמי המחתרות וחטיבות הלוחמים במערכות העם, ולקהילות המודיעין, הביטחון והמשטרה, שחרפו נפשם למות על קדושת השם, ובעזרת אלוקי מערכות ישראל הביאו לתקומת האומה והמדינה ולגאולת הארץ ועיר האלוהים. ולכל אלה שנרצחו בארץ ומחוץ לה בידי המרצחים מארגוני הטרור, בעבור שאנו מתפללים לעילוי נשמותיהם, לכן בעל הרחמים יסתירם בסתר כנפיו לעולמים, ויצרור ביצרור החיים את נשמותיהם. אדוני הוא נחלתם, בגן עדן תהם מנוחתם, וינוחו בשלום על משכבם, ויעמדו לגורלם לקץ הימים, ונאמר אמן. דברים לזכרו של סרן יואל יולי לק, כפי שסיפרו חבריו לכיתה, באהבה לאילנה, הילדים והנכדים. יולי נולד ביום י"ג בסיוון תש"ח, ה-20 ביוני 1948, בקיבוץ מעיין ברוך, והגיע כילד צעיר עם הוריו, דינה וקולי, למושב בית חירות, כאן בעמק חפר. בבית הספר היסודי התבלט בשיר ובמשחק, והיה מוק הקטן באופרטה הראשונה שביה מחנך הכיתה שבתאי ספרה. יולי היה מושא להערצה ומלך הכיתה. הוא אהב לשיר ולפרוט על גיטרה שבנה בעצמו, ואף הקליט את השירים בטייפ סלילים כשהוא מרתק סביבו את החבר'ה. מאוחר יותר ניגן כאחד משלושה כנרים בכל קבלת שבת בכיתתו ביוזמת ספרה המחנך. יולי היה הזריץ שבחבורה, ספורטאי מוכשר בתחומים מגוונים, כדורגל, כדורסל על הדשא הגדול, ובמשחקי פינג פונג שנמשכו שעות בבית העם, וחבריו מספרים שניצח במרביתם. כילד אמיץ במיוחד לא היסס ליזום מעשי קונדס, ובשל זריזותו הצליח תמיד לחמוק ראשון מבור הגרעינים שבמכון התערובת, לשם נכנסו החבר'ה ללא רשות, ומהרפתקאות עם טרקטורים בפרדס המושב. החיים בכפר היו אז חסרי דאגה וכמעט ללא גבולות. טיפוס על העצים שהיו נטועים לאורך הרחוב כולו, וקפיצות טרזן מעץ לעץ, כשמתחת שלוליות ענק בחורף ודרך עפר מאובקת בקיץ. שעות של משחקי דגליים, בלורות, עד שהחשיכה ירדה על הרחוב, והאימהות קראו לכולם הביתה. החברות בין יולי לילדי הכיתה התחממה תרתי משמע גם כשחלו. יולי חלה ראשון במחלות הילדים, הבבואות רוח, הצוות, והאימהות הזדרזו לשלוח אליו את חבריו לשינה משותפת, כדי להידבק כמובן ולהתחסן. כנער היו הנחל והים משמעותיים לו מאוד. טיפוס על הצוק, דייג במעיינות שמתחת לחולות חופית, שייט בסירת קנו שרכש יחד עם החברים, וסקי בסירת מנוע. מאוחר יותר, בילויים בערבי שבת, במועדון שבנחל אלכסנדר. במכונית המשפחתית, המיני מיינור האדומה, הסיע את החבר'ה לטיולים, בילויים וריקודים. יולי היה רקדן בלהקת המחול של עמק חפר, כנער, והמשיך לרקוד בלהקה, גם לאחר שירותו הצבאי. בלהקה גם הכיר את אילנה, רעייתו לעתיד.
יולי התגייס לצנחנים ומשם לקורס קצינים. בעת שירותו במלחמת ההתשה, פיקד על מוצב פליקן, הצפוני ביותר בתעלה, המוצב היחיד שלא נפל במלחמת יום הכיפורים. לאחר שירותו הצבאי בחר יולי ללמוד מזרחנות באוניברסיטה, ובמקביל עבד בשירות הביטחון הכללי. לאחר שנישאו ונולדה ביתם עינת, עברו אילנה ויולי מנתניה למושב פצאל ועסקו בחקלאות. משם הגיעו לבית חירות יחד עם עינת, אורן ואופר. יולי חזר הביתה, השתלב בענפי המושב, ותוכניות לבניין הבית החלו. כשפרצה מלחמת שלום הגליל, גויס יולי למילואים במסגרת שירות הביטחון הכללי. יולי נפל בקרב בעת שירותו, ביום ד' בתמוז תשמ"ב, ה-25 ביוני 1982. יהי זכרו ברוך. לקריאת הקדיש אני מזמינה את עופר, בנו של יולי. התגדל והתקדש מרבה, בעלמה דיברה כרותה, וימליך מלכותה, ויצמח פורקנה, ויקרב משיחה, וחייכון ובימיכון ובחייד לכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קרי ואמרו אמן. יש מרבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם, ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל, שמי דקודשה בריחו. לעלם מן ברכתה ושירתך, תושבחתה ונחמתה, דאמירן בעלמה ואמרו אמן. יש למה רבה מן שמיה, וחיים טובים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. ביום חגנו נעלה את זכרם היקר של אלה אשר עמנו יצקו יסודות, עמנו הניחו עריכים, עמנו שאפו לטפחות, עמנו עד הלום לא הגיעו. נספוד ולא ננחם, נמסוך לים יגונות האומה את סף דמעתנו, ונצרור בצרור גבורת ישראל את נשמותיהם הטהורות של חברינו, בנינו, חניכינו, וחבריהם לנשק ולקרב בכל אתר ואתר, אשר נתנו את זיו עלומיהם ואת חמדת נעוריהם למען עצמאותנו. בחייהם הברוכים שילמו מחיר הניצחון, ולמענם כל ניצחון אחר את המועד. התגדל והתקדש זכרם, והתעלה והתהלל קורבנם, והשתבח והתפאר פועלם, ויבוא השלום בזכותם עלינו ועל כל ישראל, ונאמר אמן. שלום, שמי מנחם, ואני הבן של הניה, שהיא הבת של שושנה, ששקלה במלחמת השחרור את בעלה חיים, סבי, ואת בנה מנחם, דודי, שעל שמו אני קראו. סבתי שושנה וסבי חיים נולדו בבסרביה, עלו לארץ כילדים קטנים במסגרת העלייה השנייה, הכירו כאן, התחתנו, ובסוף שנות ה-30 קנו משק בכפר ויתקין ועברו למושב. היו להם שלושה ילדים, אמי הניה תיבדל לחיים ארוכים, דודתי חנה ודודי מנחם. מאחר ובכפר היה אדם נוסף בשם חיים כהן, אז כדי למנוע בלבולים, סבי החליף את שם משפחתו מכהן לבן אפרים שם אביו. ויתכן מאוד בוותיקי הכפר זוכרים אותו כחיים בן אפרים. סבי חיים כל ימיו היה איש עמל, עבודה, הגנה וביטחון. הוא היה פעיל בנוטרות, היה פעיל בהגנה, והוא נפל במסגרת הקרבות במלחמת השחרור על העיר חולון. 4 חודשים לאחר מכן נפל בנו חיים, בנו מנחם, שעל שמו אני נקרא. מנחם, אלם חמודות, בחור יפה תואר, בן הכפר, שבמסגרת הנוער העובד והלומד, הלכו להכשרה בקיבוץ נען, הכשרה מגויסת, כפי שקראו לזה אז, משם לקיבוץ מעברות, שם אסרו אותו במסגרת השבת השחורה, וכאשר הוא השתחרר מבית הכלא, הוא התנדב לפלמ"ח, לפלוגה הימית של הפלמ"ח, לפליה, הגיע לדרגת פיקוד שם, עבר קורס חובלים שחלק ממנו נערך בחיפה בטכניון, פיקד על ספינות מעפילים, השתתף במבצע של הורדת מעפילים לארץ, והוא נפל בכיבוש טנטורה.
הכוח הימי של טנטורה חלק בא מהיבשה, מזיכרון, חלק הגיע מהים, והוא על ספינת הפיקוד קריש נהרג. ספינת הפיקוד קריש נסוגה לבסיס היציאה בנווה ים, שם ניסו לטפל בו, להחיות אותו, אבל הוא נפטר. סביב פטירתו יש סיפור מדהים שאני רוצה לשתף אתכם איתו. בחורה צעירה, בת 16, שבמקרה באותו לילה הייתה בנווה ים, שמעה זיקוקים וצפירות וסירנות, יצאה לחוף בחצות הלילה, וראתה למעשה את רגע גסיסתו של דודי מנחם, איך שמנסים לטפל בו, רופא ואחות ואינפוזיה, והדבר לא עולה בידם. היה לה כישרון ציור, ויתכן מאוד והחוויה מאוד הסעירה אותה, והיא ציירה את רגעיו האחרונים של דודי מנחם. המלחמה הסתיימה, היא עברה לירושלים, למדה בבצלאל, הפכה לצייר את ספרי ילדים מפורסמת, מנהלת אגף הנוער במוזיאון ישראל, והנסיבות גרמו לכך, או הגורל, שהיא הפכה להיות חברה מאוד טובה של אמי. לפני מספר שנים היא הזמינה את אמי, את הניה, לפגישה או לארוחת בוקר, ואמי אמרה לה, אני מתנצלת, אני צריכה לנסוע לטנטורה להזכרה. מה לך ולהזכרה בטנטורה, שאלה הציירת? השיבה אמי, אחי מנחם, פיקד על הכוח הימי שכבש את טנטורה. אמרה לה אותה ציירת, הניה, בוא אליי הביתה, הרי לך את הציור שציירתי, את רגעיו האחרונים של אחיך מנחם. סיפור מדהים. היום הציור כמובן נמצא אצל אמא הניה. בסיום דבריי, אני רוצה להודות מקרב לב לירון אדירי, שאני מבין שהוא מופקד מדי שנה על הטקס הזה, ולאחר שהוא הבין שבין הנופלים מקרב בני הכפר מצויים עוד שניים, סבי חיים ודודי מנחם, טרח ויגע, חיפש ופשפש ומצא אותנו, ואנחנו משתתפים השנה לראשונה באירוע הזה, כאשר גם זכרו של סבי חיים וגם של דודי מנחם מונצחים. תהי נשמתם צרורה בצרור החיים. עד לי כי אימא שושנה.
72 שנה לתקומתה של מדינת ישראל, והערב אנו מתייחדים במתכונת חריגה ויוצא דופן עם זכרם של חללי צבא ההגנה לישראל והרוגי פעולות האיבה. לנו הבוגרים, תושבי הגוש ולילדינו שנולדו כאן, טקס יום הזיכרון המסורתי, אותו אנו מציינים מדי שנה יחדיו כאן, ברחבת בית יד לבנים, הינו טקס וערב בו כולנו חשים רטט, תעוקה ועצב, אך גם ריגוש מעצם המפגש הייחודי של כולנו כאן יחדיו, לצידם של משפחות הנופלים מקרב בנינו ובנותינו, שמסרו נפשם לאורך שנותיה של מדינתנו האהובה. צפירת הדומייה שנשמעה זה לא מכבר, הרטיטה את ליבנו תוך שהיא משתקת כל מחלוקת בקרבנו, מפוררת כל חומה של ניכור וזרות, ופותחת לרגע אחד של חסד ושל קשב את כלל הלבבות למחובם המטלטל של אמהות ואבות, אחים ואחיות, אלמנות ויתומים, משפחת השכול. השנה ולראשונה בתולדות המדינה, מגפה גלובלית כמוה טרם חווינו, מטלטלת את חיינו, מערערת את שגרת יומנו, מאתגרת את חלומותינו, ומשבשת אפילו את הערב הכל כך משמעותי וקדוש הזה בעבורנו. ערב יום הזיכרון לחללי מערכות ישראל. הנהגת היישובים, שערב זה משמש נדבך מרכזי בתפיסתנו את עצמנו, כקהילה חזקה, יציבה ותומכת, החליטה על רקע הנחיה של ממשלת ישראל שלא לאפשר השנה את קיומם של טקסי יום הזיכרון בהשתתפות קהל, לקיים את הטקס הזה בכפר ויתקין, במתכונתו המסורתית, אך ללא קהל, תוך הנגשתו באמצעים דיגיטליים לכם, תושבי גוש חוף חפר ותושבי עמק חפר. כך יהיה הערב, וכך יהיה גם מחר בבוקר, בטקס הזיכרון שיערך ללא קהל, בבית העלמין שלנו, וישודר עליכם החל מהשעה 11. יהי זכרם של חללי מערכות ישראל ופעולות האיבה צרוב בליבנו לעד. יצחק כשר. ברוך ספיבק. ישעיהו טייבלום. יצחק ליפין. מנחם כהן בן אפרים. ארז דגני. צבי יבלונסקי. יוסף צומר. ורדה פרידמן. ברוך אייגר. משה שרף. יצחק חפר ליטווק. שלמה ארז ליפשיץ. יאיר חטיבה. אלכסנדר ספרה. אליהו אובנת. ארנון לבנת. יעקב מינקוביץ'. יהושע דגן. יואב בלמן. חיים פריד שדה. צביקה רוזנברג. יובל מירון. כהן ישראל.
אריק כהנוביץ', ראובן רובקה אליאז, יואש שנער, אפרים חסקין, דני חביב, יואל בר חיים, יואל להק, רמי כהן, אורי תלמור פליטמן, ניצה שפיר ברקמן, משה שבתאי, מאיר לבנה, דן הורנונג, יפתח ברקר, מיכאל פלד, אלון ספרים, מיכאל דרורי, רוחות חמות נשבו בינות עצי האורם ורחש ממטרות על מן השדות בתוך שיער ראשה הלבינה הציפורן וכף ידה קטנה הלבינה בידו בשביל אל הברכות פסעו שלובי ידיים וכוכבים נשרו למים עם הטל וטן בודה צחק הרחק בתוך הליל והיא אמרה אתה כל כך יפה חייל לה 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 לי לה לה La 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 li la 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 והיא אמרה לו אין מחר תצא לדרך את הרמלך ארזתי שאותו תיקח לא שמתי בו מכתב, לא פרח למזכרת הן אם תזכור, תזכור ואם תשכח, תשכח ואת חזרו בשביל מן הברכות עם שחר דמעות הטל נתלו גדולות על קני הסוף כף ידה אחז ביד בוטחת והיא ביטה בו מתוך מסך שקוף לה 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 לי לה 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 לי לה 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 והוא אמר לה ילדתי אני אחזור עוד גם אם רחוק אלך ליבי נשאר איתך והחזירה לו בלטת הציפורן אני נזכור, נזכור ואם ישכח, ישכח והוא הלך לקרב את החמה ולא חזר משם ימים רבים כל כך
והיא יודעת שהוא לא יחזור לנצח, והיא עוד מתפלל